And we're going to do now a Tkiah Gdola. We want to remember the moment where God came down on Sinai and exposed himself to the people of Israel and gave us his word. Tkiah Gdola! שנה הבא בירושלים, תחזיק, הבא בירושלים הבנויה, לשנה הבא בירושלים, בירושלים הבנויה, לשנה הבא בירושלים, בירושלים הבנויה, לשנה הבא בירושלים, לשנה הבא בירושלים הבנויה, לשנה הבא בירושלים לשנה